We're gonna practice a little bit knife defense. We're gonna practice gun defense. When the knife attack comes, we don't move forward anymore. Okay? Where do we go? Out of the way. יום שלישי, 10 בלילה, בית חב"ד בקווינס. בין ספרי התורה ואריזרי הקודש, חבורה של יהודים הולכת מכות. אחרי שכל הפיגועים בפיטסבורג ופורווי וכל המקומות האלה קרו, אז אחד שצריך להקים צוותים של כמו כביכול כיתת כוננות בתוך הבית כנסת. כי ה-first response זה החבר'ה שיהיו פה, זה לא המשטרה. המשפחה מגיעה אחרי 3-4 דקות. לוקח זמן. בינתיים מה שקרה בפיטסבורג מתו 11 איש. יש ילדים בבית הספר שהולכים לפאבליק סקול שלומדים הגויים, ילדים יהודים שחוטים שם מכות בגלל שהם יהודים. אני שומע את פה בכל מקום. אז זה לא מקרה אחד בודד ספציפי, זה קורה בכל מקום. אבי נולד בירושלים, אחרי הצבא נחת בניו יורק, בדיוק ביום שבו המטוסים פגעו במגדלי התאומים. חוויית הטרור קיבלה את פניו באמריקה, והנה, 20 שנה אחריה, הוא מאמן אנשים להילחם בטרור. הסכין מגיע אחר כך לכאן. קרוב עם הפטיש של ברכיות. בניו זילנד למשל, הוא הלך וביצע פיגום במוסלמים, הרג שם מעל 50 איש. זה היה ניתן לעצירה. We're gonna pretend it's a Shabbat service. Out of nowhere, some crazy guy runs in, starts shooting everybody. Yeah! Help her! Help her! Take it down! Control his leg! Control his leg! לפחות כאן, התוקף נעצר בלי נפגעים. בשנתיים האחרונות, הקהילות היהודיות כאן בארצות הברית עוברות טלטלה לא פשוטה. הפיגועים בפיטסבורג, בניו ג'רזי, היו רק הסיפורים שהגיעו לחדשות. מאחוריהם מסתתרים עוד הרבה מאוד תקריות ואירועים, ובכלל הרגשה כללית שאמריקה הבטוחה, המחבקת, מתחילה להידמות יותר ויותר לאירופה. לא מעט יהודים סיפרו לנו שפתאום חזרה לארץ נראית כמו אופציה ריאלית לחלוטין. שנות טראמפ היו מבלבלות בקרב יהודי ארצות הברית. מצד אחד, הנשיא הכי פרו-ישראלי שהיה בבית הלבן, אבל מהצד האחר, שלא לומר האפל, מנהיג שתחת שלטונו והרטוריקה שלו, הימין הקיצוני, האנטישמי, הרגיש נוח מאוד לזקוף את ראשו. We are following an active shooter situation in the area of Wilkins and Shady in Pittsburgh. It's a terrifying night in Rockland County where police are responding to a scene of several people stabbed inside a rabbi's home in Muncie. I, as an American Jew, have never been more concerned about our place in America. סטיב ישראל היה חבר בקונגרס האמריקני מטעם המפלגה הדמוקרטית במשך 16 שנה. אמריקני יהודי אוהב את ישראל, אבל מוטרד מאוד מהתהליכים שמתרחשים אצלו בבית. While Donald Trump has moved our embassy, and does deserve credit for negotiating and concluding a deal with the UAE and Bahrain on the issue of how a Jew should be treated and respected in a country, he is failing. This is a president who has a record in the White House of flirting with anti-Semites. Remember, the reason that Joe Biden got into this race was that one day where President Trump said that there were fine people on both sides of a neo-Nazi march. The neo-Nazis marched that day saying, Jews will not replace us. אלא שגם בצד השני יש גורמים ללא מעט אי-נוחות בקרב היהודים. Human rights violations of children being detained. Netanyahu's decision to deny us entry might be unprecedented for members of Congress. Under Netanyahu's regime, human rights violations have gotten worse. מאז ומעולם חיבקה המפלגה הדמוקרטית את ישראל. אצל אובמה התגלו סדקים ראשונים, וכיום המפלגה הזאת פרוגרסיבית יותר, ביקורתית יותר, וכן, גם מוסלמית יותר. וזה עלול להרחיק מביידן לא מעט קולות יהודים. There's no question that Omar, Talib are very loud in their criticism of Israel. But if you look at the results of the 2018 midterm election,
the Democratic caucus in the House of Representatives grew among moderate pro-Israel candidates. So yeah, a handful, a literal handful, may be more critical. But the majority of the majority stands by Israel. קל לשכוח שהיהודים הם בסך הכל 2% מאוכלוסיית ארצות הברית, פחות או יותר. לכאורה מספר זניח, אבל בבחירות האלה, לכל היהודי יכולה בהחלט להיות משמעות. Jews tend to live in big cities, and so they live in states with a lot of electoral votes. In those places where there's a significant Jewish community, and a very close election, and a significant bunch of electoral votes, that's the key. They can turn the election, they've done it before. בזמן שהותנו בארצות הברית פורסם סקר, ולפיו כ-70% מהיהודים תומכים בג'ו ביידן ורק 30% תומכים בטראמפ. לכאורה נשמע כאילו טראמפ לא הצליח למשוך את קולות היהודים, אבל אם משווים לעבר, הנתון הזה מקבל משמעות אחרת. 30% of the Jews is as high as a Republican has done almost ever. Bush senior got 12% of the Jewish vote nationwide. Roosevelt got 90%, Johnson got 90%. Now it's 20 or 25. So there's a demographic change in the Jewish community, the growth of the Orthodox community in terms of birth rate. במנהטן פגשנו את אביטל צ'יזיק גולדשמיט, עיתונאית חרדית, ילידת ניו יורק. שאלנו אותה עד כמה טראמפ באמת פופולרי בקרב החרדים. אם אתה נכנס לבייס מדרש או לכולל ואומר, אני לא מצביע בטראמפ, אני לא תומך בטראמפ, הסתכלו עליך, כאילו אתה משוגע. אביטל נשואה ואם לשניים, מחוברת מאוד לקהילה שלה, אבל לא תמיד מסכימה איתה. אנחנו בקהילה שלנו יותר ויותר מכבדים את הביזנסמן, את האיש העסקים שהצליח. אז כשטראמפ הגיע, אנשים אמרו, וואו, הוא כמו הבעל הבוס שעומד בקידש ושותה שנאפס ותומך בבית כנסת, זה מאוד קשה לי להבין, כי הוא ההפך של מה שאנחנו צריכים לתמוך בו. כל מה שקראת לי עכשיו דוחף אותך להצביע לביידן? כן, לגמרי. אני רפובליקן. אני רשומה כרפובליקאית. מה שאני רואה זה כבר, זה לא ימין וזה לא שמאל, זה ממש, זה שאלה של ערכים. אביטל לא חלמה שתעזוב יום אחד את הבית שלה, אבל כעת היא מספרת, המציאות השתנתה. הגעת למצב הזה ואת עדיין לא חושבת על לעזוב את המקום. אני חושבת. כן? כן. אני בודקת שכל הדרכונים שלנו מעודכנים, זה אפשרי, הכל אפשרי. לא הרחק ממנהטן, בשכונת בורו פארק בברוקלין, הקשר בין טראמפ לאנטישמיות לא קיים, להפך. Who wants to support in the next election? The right candidate. Who is the right candidate? John's gonna keep this country safe and strong. איך אתה רואה את טראמפ ואת היחס שלו ליהודים? זה בסדר גמור. הוא חייב לצאת עוד פעם. הוא טוב לישראל, טוב ליהודים. זה בסדר. Trump is fighting anti-Semitism more than any other president in U.S. history. He's the most pro-Israel president we ever had. Okay, if Biden gets elected, that's when you're going to have the anti-Semitism. בבורו פארק פגשנו את ג'ייקוב קורנבלום, מהעיתונאים היהודים היותר מוכרים בסביבה. תכף נספר לכם למה ראיינו אותו על הגג. לא, לא בגלל הנוף. זה כמו קלט, זה כמו חסידות, באמת. הם רואים טראמפ כאדמור שלהם. הוא אומר, מי הבעל הבית פה בניו יורק? הדמוקרטים, ביל דה בלזיו, אנדרו קומו. אני הנשיא שבא להושיע אתכם. אז הוא ההירו. מדבר אחד, טראמפ לא הושיע את החרדים של ניו יורק. העיר הזאת הפכה לאחד ממוקדי הקורונה הגדולים בעולם, בעיקר בשל ההתפשטות הקטלנית בקרב האוכלוסייה החרדית. יום ראשון אחרי פסח היו 50 לוויות ביום. וזה, כולם היכו בהלם.
קורנבלו ראה שוב ושוב כיצד תושבי השכונה שלו מפרים את ההנחיות ומפיצים את הווירוס לכל עבר, ולא יכול היה להישאר אדיש. הוא דיווח, צייץ, ניסה לשכנע, להשפיע, זה עלה לו ביוקר. הוציאו קרוז שאני מויסה, שאני רוצה להראות לגויים שהיהודים אשמים במצב, שבגללי יש אנטישמיות בעולם. Mr. Kornbluth, right here, this rat, you understand where rats belong. I'm not telling you anything, I'm not threatening you. He's a murderer. צעקו עליי שתמות, שלעולם לא תראה את הילדים שלך וכל מיני כללות כאלו. He hates the Jewish community. He called the mayor. He was on TV again, and he keeps hating us. זו הסיבה שביקש מאיתנו לעלות לגג. הוא לא רצה שיראו אותו משוחח עם עיתונאים. והנה, שלושה שבועות אחרי שנפגשנו, התבשרנו כי הותקף במהלך ההפגנות נגד הסגר. Good morning, Jacob. We're waiting for you. כן, לפעמים, אדם שמנסה להגן על הקהילה שלו, הופך לדחוי, מוקצה. רציתי רק להטריע, שמרו על עצמכם, על האבא, על האמא, על הסבא, על הסבתא. מה קורה פה? שאנחנו לא מקשיבים, עכשיו שאנחנו ממשיכים לסדר חתונות וללכת אל בית כנסת בלי מסכות, זה פשוט, אני לא מבינה את זה. זה יגרום לאנטישמיות. מי שחווה מקרוב את כל האבל שנחת כאן הוא הרב בנימין גולדשמיט, בעלה של אביטל. רק בין 30 וקצת, אבל עבר וראה לא מעט. זה ההלם טוטלי. אין בית אשר אין שמת. אין אחד שלא מכיר מישהו שנפטר מקורונה. נסענו איתו לבית הקברות הר חברון, מקום שפקד לצערו שוב ושוב בעת האחרונה. מה שהכי קשה, שאתה עומד בהלוויה של בן אדם שחי 100 שנה כמעט, 80, 90, 70, ואין אף אחד בהלוויה. הייתה הלוויה אחת שהייתי ממש לבד. וזו התחושה נורית, זה דברים שניקחתי לכל החיים. שוחחנו בין הקברים גם על האנטישמיות, וקיבלתי תמונה ברורה למדי. הכמות הבקשות שקיבלנו לכתוב מכתבי יד, הצהרת יהדות, לעשות עלייה למדינת ישראל, היא בלתי נתפסת בחודשים האחרונים. אנשים לא בטוחים, החלום האמריקאי לא מבטיח כמו שהוא היה פעם. I don't believe that we need to start packing our bags. I do believe that we need to elect a president who's going to irrefutably dispute anti-Semitism whenever and wherever it occurs. השאלה של הקהילה היהודית באמריקה, זה השאלה באמת מה יהיה העתיד של אמריקה. אם אמריקה תוכל להתגבר על הפילוג, על הכיתוב הגדול פה, אני מאמין שתהיה את גם בשורה על העם היהודי. אם לא, אנחנו נסבול מזה הרבה גם.